שלום רון, מה שלומך? שלום, מה שלומך? קודם כל ברוך הבא למטבח שלי. תודה רבה. אתה חדש אצלנו. נכון. ורון הוא כמו שם משפחתי, אתה יודע, לי קוראים דנה רון, אז אני בכלל מרגישה פה כמו בבית. מה אנחנו מכינים? מה אתה מכין יותר נכון? היום אנחנו נכין מה שנקרא בייבי ביף עם תאנים וריזוטו עם פטריות שיטקי. אגב, אתה ארגנטינאי? אני ברזילאי. ברזילאי, אני אסביר לכם קצת מה הכוונה בייבי ביף. בייבי ביף זה בעצם איזשהו נתח בברזיל שאפשר לעשות אותו מכל מיני נתחים שונים. היום אנחנו נעשה אותו ממכסה אנטרקוט. אנטרקוט כמו שאנחנו מכירים, יש לו את העין ואת המכסה. אנחנו נפריד. מה פירוש העין והמכסה? אני חייבת להבין מה כוונתך. כשאנחנו מקבלים סטייק אנטרקוט בצלחת, אז זה מה שאנחנו רואים. את העין ואת המכסה שמסביב. הבנתי. עכשיו, המכסה זה הבשר הכי טעים שקיים. בערך. דווקא חיצוני. בדיוק. הבנתי. למה? בגלל האחוז השומן? גם, וגם זה בשר מאוד רך ומאוד עסיסי. עכשיו, אנחנו נפריד את העין מהמכסה. זה בעצם נתח שלא ממש מוכרים אותו, בגלל שזה, אם היו מוכרים אותו, הוא היה מאוד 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 יקר. הבנתי. ביחס לאנטריקוט, כאילו, מה ההבדל? פשוט לא מוכרים אותו. אם היו צריכים לתמחר אותו, הוא היה עולה 400 שקל לקילו. וואו, אוקיי. אז אנחנו נשתמש גם בעין בדברים אחרים בבית, אבל אנחנו למנה הזאת ספציפית, אנחנו נשתמש רק במכסה. ברגע שאנחנו מפרידים את המכסה מהעין, אז אנחנו גם ננקה את כל הגידים שיש פה. ניחוחות פה, חבל על הזמן. כן, זה חמה ואין, אבל זה התחלה של הריזוטו בעצם. הבנתי. אוקיי, ככה מתחילים להכין את הריזוטו, ואנחנו עכשיו גם נתחיל להכין את הבשר. רגע, מה עוד שמת פה? פטריות? כן, יש פה פטריות שיטקי. אוקיי. טוב, מה עם הבשר? עכשיו אנחנו נוציא את זה מהאש טיפה, בשביל שלא ישרף לנו, ואני אסביר לך על הבשר. זה בעצם הנתחים שדיברתי עליהם, יש לנו פה כבר את הנתחים נקיים מכל הגידים, גושונים קטנים כאלה, של המכסה, של המעטפת של האנטרקוט. אנחנו נשים עליהם קצת שמן זית ומלח גס. המחבת פסים כבר בטמפרטורה גבוהה, בסדר? אז אתה בעצם שם שמן זית, לא במחבת, אלא על האנטריקוט. אם אני אשים שמן זית עכשיו על המחבת, הוא פשוט ישרף בשנייה. שמן זית נשרף מאוד מהר. וואי, איזה פטנט? לא הייתי מעלה על דעתי בחיים. כן, אז בשביל לא להשתמש בשמן קנולה או סויה, אז אני מורח את הבשר בעצם עם שמן. עכשיו רגע, לגבי המלח גס שאני באופן אישי מאוד אוהבת לבשל איתו, זה לא מייבש את הבשר? זה מייבש אם את שמה אותו הרבה זמן לפני. אם זה דקה לפני, אז כך עושים. כי יש גם שפים שבעצם שמים את המלח אחרי הבישול. אחרי, בדיוק. אני לא כל כך לא אוהב את זה, כי זה לא מתערבב בטעם של הבשר. ואתה מקצוען, אז מי אנחנו שנתווכח איתך? כן, אבל יש מלא שיטות. עכשיו אנחנו נסגור את הבשר במחבת, אוקיי? ובעצם אחר כך... תשמע. זה הרעש שאני זה עושה אותי מאושרת, מה אני אעשה? זה הרעש שאני הכי אוהב גם. עכשיו אנחנו עושים פה רק סגירה בעצם, אחר כך אנחנו נכניס את הנתחים האלה לתנור, ל7 דקות ב-150 מעלות, ואז הם יהיו בדיוק מוכנים. אז רגע, כמה זמן מטגן? אבל ממש 2 דקות. 2 דקות, ואז מדיום כזה, נכון? רמת עשייה? לא, אנחנו עכשיו פה אפילו לא מגיעים למדיום, אנחנו מגיעים ממש לבלו. לרבע, אוקיי. לבלו, ואז אנחנו אחר כך נכניס את זה לתנור לרמה של מדיום. הבנתי, אוקיי. אז אני בונה לך בשר. יואו, איך בא לי לאכול את זה כבר, איך? בדיוק דקה. על מה אתה מקפיץ אותה? שמן או שמן זית? שמן זית, רק שמן זית, אין שמן אצלנו. מילה מגונה זה שמן אחר, כן. בדיוק. טוב, אני חייבת לטום. זה הריזוטו. ריזוטו. זה האנטרקוט, שהולך מעולה יחד עם התאנים. גם תאנים. מה שאתם התאנים אגב? תאנים בתנור, או אפשר לצרוב אותם על המחבת גם. וזה בעצם המנה שלנו. עכשיו, אני יכול להמליץ לך שאם את מצליחה לדחוף את כל זה לביס אחד של מזלג, זה גן עדן. זה גן עדן, אז הכל בקצת, קצת. תכף אני עושה את זה, מה אתה חושב? אין פה בכלל גל עוד זה שלי. תודה רבה לך, רון. תודה לך, כיף.